הזדמנות אחרונה. איפה העמדה? אני באמת לא יודע. אתה רוצה להרוג אותו? אני רוצה לדעת איפה הוא קבר את הראש של הבת שלי. ירצה הגורל והוא ימות בתהליך, מאיבוד דם, מאי ספיקת חמצן, לא תראה אותי בוכה. מניאקים מפחדים ממניאקים. I found love tonight when I looked into your eyes. Every time that you kissed me, I got butterflies, and I knew there would be no one. Only you, bring me joy. שיט, זה אמא שלי. אני חייב לענות לה, אחרת היא משתוללת. מצטער, אבל אני רוצה לשמוע איך הסיפור הזה נגמר.